כל החיים הרגשתי שיש בי פוטנציאל, ידעתי שיש לי ערך להביא לעולם. אבל פחדתי ממה אנשים אחרים יחשבו עליי, וזה גרם לי לוותר על עצמי. התחושה הכי נוראית שיש בעולם זה תחושת הפספוס והחרטה. ואז אני קיבלתי החלטה. אני עם עצמי הולך להיות אותנטי. אני הולך להגשים את עצמי, לא משנה מה. אותנטי שיניתי את עצמי בגלל אנשים אחרים. עשיתי את מה שכולם מצפים, לא הרגשתי מספיק שלם מבפנים. וביום שבחרתי להיות יצקן, יריתי לפחדים שלי בראש עם שטגן. גיליתי שהפוטנציאל תמיד היה בי, והראש שלי היה זה שהרס לי. האותנטי, להיות אותנטי זה להיות נאמן לעצמך. זה לקום כל בוקר ולבחור קודם כל בעצמי. זה לחיות את החיים בשבילי ולא בשביל אנשים אחרים. זה מאתגר ואולי זה ייראה פתטי. אז שקשה לכם, תצעקו. הנה, אותנטי חזר, וזה לא תחת חבר'ה, אותנטי חזר, עכשיו רוצים פה את הבית.